אם אנחנו כבר בענייני משטרה, אז אני כן ישנתי פעמיים באבו כביר. כל אחד צריך לעשות את זה פעם, מסתבר. שלא תהיה אי הבנה. אני לא נשפטתי ולא הורשעתי אף פעם. בסדר? אבל פעמיים המשטרה, בהיגיון הבריא שלה, כן? עצרו אותי. פעם ראשונה בשנת 77 היה יהודי בשם זיגל, שכל המדינה פחדה ממנו. פשוט אימת הציבור. היה לו סגן, קוראים לו ראובן ויינשטיין, הוא פעיל בפייסבוק, הוא חבר שלי בפייסבוק. אני לא נראה אתכם בפרטים, הם רצו לדעת מאיפה קיבלתי צילום של תיק של משרד התמ"ס. בתיק הזה היה מסמך שממנו נובע לכאורה שה-IBM מרמים את המכס. במקום לבדוק את זה, הם רצו לדעת מי נתן לי את התיק. עכשיו, אני לא אנשינן חבר. נתן לי את התיק הזה חבר מהצבא. ואני לא צריך להנשין עליו, הוא עובד במשרד התמ"ס, יפטרו אותו, יעשו לו קשיים. אני מסרב לומר, והשותף שלי מרדכי רחמים, שהיה איתי יחד מעצר, והוא היה הרבה יותר מפורסם בתקופה ההיא. אדון זיגל אמר לוויינשטיין, זה היה עוד קטע, זיגל אמר לי, אתה תתחכם איתי, אני הייתי בצבא הרוסי, אני הייתי בצבא האדום. אתה היית בצבא הפולני, אלה עם הסוסים שרדפו אחרי הטנקים. זה כבר באותו רגע אמרנו בוקים, כמו מגארט, אמר בוקים וויינשטיין בוקים, ואנחנו הולכים לישון באבו כביר, יחד, בתא אחד יחד עם גזי חקק, מי שמכיר את גזי, ובאים בבוקר לבית משפט, השופט נוזף במשטרה, הם ביקשו גם צו איסור פרסום. אתם יודעים מה זה צו איסור פרסום? צו איסור פרסום זה לגרור שכל העיתונות, כל התקשורת תתעניין בזה. זה הרעיון. כי האשימו אותנו בשוחד, פריצה, עבירה על ביטחון המדינה. מה שאתם לא רוצים, ביקשו צו איסור פרסום. השופט לא הסכים. השופט שחרר אותנו. השופט אמר לי, אדון פרלבסקי, הנה הטלפון שלי בבית. אם יעשו לך את זה קשיים בשליחות, תתקשר איתי בכל שעה, בבקשה. ולא שמענו מהם יותר. אבל אני קיבלתי עמוד ראשון בכל העיתונים. חדשות. עלי כותרת עם ירון לונדון, שהיה 100% רייטינג, וכהנה וכהנה, ונהייתי פתאום מפורסם. רחמים, היה מפורסם עוד קודם, עכשיו אני כבר... אני בא להיפגש בחברת פקר פלדה. הייתה אחת החברות הכי רציניות בארץ, עם יוסי פקר, אז הוא אומר, רגע. הוא אומר באינטרקום לאחיו, כנס מהר. אחיו אומר, מה קרה? הוא אומר, תראה מי נמצא פה. לא, אני רב כבר, אני סרב, גמרנו. תודה למשטרת ישראל. ידיעות עמוד ראשון. חופשי. פרשה השלישית הייתה פרשת פריצקי, אבל זה נשאיר בתור דיזרט, כי זה הכי טעים.